נועה, לזה המפתח של הבית. תאכיל את הדג פעם ביום, תשקיע את הציצים, אם קורה משהו לבזה. וואי, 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 וואי. אל דאגה, דוד גידי, סו תעשו חיים. חופש ביוון, אצל הדודה והדוד השאירו בית מגוון עם סבות נוחות במקום לרקות מקרר מלא בהפתעות עם סלון נדיר במיזוג האוויר והכל אצל הדודה והדוד אצל הדודה והדוד לגעת בבזה, תניח, תניח. אצל הדודה והדוד הם עמדו בפתח האומים אצל הדודה והדוד הם הקדימו בכמה ימים תוך דקה ושליש למותר שם מי שסתלקו באופן עצי